אז אתמול היה בכיר חמאס אמר ב-NBC, תפסיקו את האש, תחזירו, תרוקנו את בתי הכלא, אנחנו ניתן לכם את החטופים. אם אומר את זה על סמך ידיעה, אני הייתי מנצל את זה. ויוצא ללחימה אחר כך, שכל האסירים הביטחוניים נמצאים בעזה. הרי מתחת לעזה, מתחת בעיר התחתית של עזה, יש ליחיא סינואר ומרואן עיסא ומוחמד דף, יש להם 30,000 לוחמים. אז הוא למות 7,000 ועוד 8,000, שגם גורלם ייגזר מזה שאתה תיכנס לתפוח. אבל הם יבקשו לך במסגרת עסקה כזאת ערובה, אז לא. שלא תתקוף אותם. אז בסדר, אז קודם כל אני גם יכול לדבר. עם מאפיה עושים עסקאות כמו מאפיה. בדיוק, יפה. מי שסוחט אותך, מי שחוטף אנשים ותינוקות מהבית, ככה צריך להתייחס אליו. אגב, הרבה מהחטופים לא מוחזקים בידי חמאס, מוחזקים בידי כל מיני חמולות. פחות, חמולות. אנשים פרטיים שחטפו להם, חטוף פרטי משלהם. חמאס לא הספיק לאסוף אותם כחלק מה... הוא לא צריך את זה. זה אנשים שעל דעת עצמם באו לגנוב, ועל הדרך גם חטפו ישראלי. פה אני חושב שמדינת ישראל יכולה להציע פרס כספי לכל פלסטיני שיקום, יצא מהבית שלו, ייגש לשכן, יוצא.